בפרשה אנחנו נקרא על מניין השבטים, ולא רק על מניינם, אלא גם נקרא על כך שכל שבט ושבט היה לו נשיא. בין השבטים של עם ישראל ישנם שני שבטים, אפרים ומנשה. למעשה הם מסונפים לראש שבט אחד שנקרא יוסף. יוסף היה אחד האחים, אבל הוא זכה ששני בניו היו שני שבטים. הוא היה בכור מצד רחל, והוא זכה לברכה הזאת של הבכורה הכפולה, שכמו שאמר יעקב אבינו, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. והנה כאן, בפרשה, פסוק למדבט פרק א', כשרוצים לומר את השבטים אפרים ומנשה, מקדימים כותרת לבני יוסף, קודם כל לבני יוסף הוא הכותרת, והם מפרטים לבני אפרים, תולדותם למשפחותם לבית אבותם וכו', ואחר כך פסוק למד דלת, לבני מנשה, תולדותם למשפחותם לבית אבותם. בסדר? אז לבני יוסף, על מי זה השתייך, על איזה שבט נקרא שמו של יוסף? על שם אפרים. מי ידח? בפרשת שלח לך בעניין המרגלים, כשכתבו כל שבט ושבט, כשרצו לתאר את השבטים, גם שם בפסוק י' א' כתוב, למטה יוסף, למטה מנשה גדי בן סוסי. בעוד שאצל אפרים לא כתוב לבני יוסף, כתוב למטה אפרים הושע בן נון. ושואל הרמב"ן שאלה גדולה, מדוע כאן בפרשת במדבר במניין של השבטים, אז הוא כותרת של לבני יוסף, על מה היא נאמרה? לבני אפרים, אחרי זה לבני מנשה. בעוד שבפרשת המרגלים כתוב למטה אפרים הושע בן נון, לא כתוב שזה לבני יוסף. איפה שייכו את השבט לבני יוסף? למטה, למטה לבני יוסף, למטה יוסף, למטה מנשה גדי בן סוסי. פתאום פה נמצא על מנשה השם יוסף. למה? אומר הרמב"ן דבר נפלא, הקדוש ברוך הוא, שימו לב איכשהו הכל מידה כנגד מידה, שקול ומדוד, והכל כתוב באופן מדויק לפי המשפט השמימי. יוסף הצדיק הוציא דיבה רעה על האחים שלו. היה בא ואומר לאבא שלו שהאחים אוכלים בשר עבר מן החי, ללא שחיטה. הוא לא ידע שהבשר הזה שאכלו עבר מן החי זה למעשה בן פקועה. ההלכה אומרת שאם פרה הייתה מעוברת ושחטו אותה ונולד עובר ממנה, הותר בשחיטת אמו. זה נקרא בן פקוע, השחיטה של האמא שלו התירה אותו, גם אם הוא לא נשחט כדת וכדין, הוא לא נקרא טרפה. אבל הוא חשב שזה סתם בשר, והם אוכלים מעבר מן החי, אז הוא הוציא דיבה רעה לאביו. בגלל הצעת הדיבה הזאת, מידה כנגד מידה. כאשר מדובר בפרשת במדבר על הנשיאים של השבטים, אז אפרים קודם למנשה, ולכן לבני יוסף מוזכר על לבני אפרים. אבל כשאתם מדבר על פה על השבטים מרגלים שהוציאו דיבה רעה על ארץ ישראל, איפה שמו את השם יוסף? על מי שהוציא דיבה. מי הוציא דיבה? זה למטה מנשה, כן, גדי בן סוסי. הוא זה שהיה בין אלה שדיברו לשון הרע על ארץ ישראל. אבל לא שייך לכתוב לבני יוסף על למטה אפרים, כי שם היה הושע בן נון. הושע בן נון לא הוציא דיבת ארץ ישראל, אדרבה הוא שיבח את ארץ ישראל. שימו לב את החשבון השמימי, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו וצדיקיו כחוט השערה. כשרוצים להזכיר את שם יוסף על השבטים, אז אפרים קודם, כי הוא קודם גם הברכות וקודם גם פה, כך כתוב פרשת המדבר. אבל כשמדובר פה על הוצאת דיבה לארץ ישראל, כיוון שיוסף היה לו איזה מכשול בעניין של הדיבה שהוציאה לחב, לכן אפרים שלא הוציא דיבה לא מוזכר לבני יוסף. איפה מוזכר לבני יוסף? בלבני מנשה.